שלום לכולם וברוכים הבאים, כאן עומר דורון. ורותם נמיר פרדס. אנחנו שמחים שאתם צופים בסרטון הוידאו איך לייצר כל חודש הכנסה בטוחה של 8,600 שקלים. בסרטון נציג לכם את הדרך הפשוטה והקלה בה אנחנו בעצמנו משתמשים ומייצרים כבר היום הכנסה בטוחה של 8,600 שקלים בחודש, ואפילו יותר מזה. בשנה האחרונה לימדנו מאות אנשים כיצד עושים זאת בקלות ובפשטות, וחשוב מכל, ללא צורך להוציא כסף נוסף מהכיס. חשוב להבין שכל אחת ואחד מכם יכול לעשות זאת בעצמו. אנחנו נסביר בסרטון אסטרטגיה אחת, איך כל אחד מכם יוכל לייצר הכנסה בטוחה של 8,600 שקלים כל חודש. אז בואו נצפה בסרטון. בטח מעניין אתכם לדעת איך ניתן לייצר כל חודש הכנסה בטוחה של 8,600 שקלים. מה יקרה אם לא תחשוב היום על העתיד הכלכלי שלך? מה יקרה אם לא תייצר לעצמך הכנסה בטוחה? איך תגיע לפנסיה? איך תצליח לממש את כל החלומות שלך? לנסוע לחול, לדאוג לנכדים, לבלות עם הנכדים, לדאוג לילדים. איך תעשה את כל הדברים האלה אם לא תדאג לעתיד הכלכלי שלך? לפי אתר הלמ"ס, האתר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ההכנסה הממוצעת במשק כיום היא כ-9,000 שקל לחודש. אז מהי גובה הפנסיה שתקבל בעתיד על חשבון ההכנסה הזאת? במקרה הטוב, ההכנסה שלך תהיה בפנסיה 6,500 ש"ח לחודש, בסביבות 70% מהמשכורת שלך היום. אני מזכירה שזה במקרה הטוב. אז איך אנחנו יכולים לייצר כל חודש הכנסה בטוחה, הכנסה נוספת של לפחות 8,600 ש"ח בחודש? הדרך הקלה והפשוטה לייצר הכנסה של 8,600 שקלים כל חודש זה על ידי קניית נכסים ללא הון עצמי. זאת אומרת, כבר היום, בזכות העובדה שיש לך נכס, תוכל לקנות נכסים בלי להוציא כסף מהכיס. אני אמחיש את זה בדוגמה הקרובה. יש לך נכס ששווה 1,400,000 ועליו משכנתה קיימת של 500,000 שקל. אתה רוצה לקנות נכס להשקעה של 400,000 שקל, שבסרטון הבא אנחנו נסביר לכם איך ניתן למצוא נכסים עד 400,000 שקלים. הבנק למשכנתאות מוכן לתת לך תמיד 70% ממחיר הרכישה של הנכס. זאת אומרת, 70% כפול 400,000 שקל, הבנק מוכן לתת לך 280,000 שקל לצורך רכישת הנכס. אבל, כפי שהבטחתי, אני אראה לך את הדרך עכשיו איך לקנות נכסים ללא הון עצמי, וכרגע חסרים לך 120,000 שקל לצורך קניית הנכס. אז מאיפה תביא את הכסף? הבנק למשכנתאות תמיד מוכן לתת לך 70% משווי הנכס הנוכחי שלך. 70% כפול 1,400,000 שזה שווי הנכס בדוגמה, שווה 980,000 שקל, פחות 500,000 שקל שזה המשכנתה הקיימת על הנכס שלך, שווה 480,000 שקל. זאת אומרת, הבנק למשכנתאות מוכן לתת לך 480,000 שקל נוספים לצורך קניית נכסים. כפי שראינו מקודם, חסרים לנו 120,000 שקל כהון עצמי לצורך רכישת הנכס להשקעה. אז מאיפה נביא את ה-120,000 שקל? אנחנו נביא את ה-120,000 שקל הנוספים על חשבון הבית הקיים שלך. שים לב שהנכס שלך שווה 1,400,000 שקל, ועליו קיימת משכנתה של 500,000 שקל. הראיתי מקודם את החישוב שהבנק מוכן לתת לי עוד 480,000 שקל נוספים לצורך קניית נכסים, ולכן מתוך ה-480,000 שקל אני מנצל 120,000 שקל וקונה נכס נוסף ללא הון עצמי. שים לב, נכס שווה 400,000 שקל, שהבנק למשכנתאות מוכן לתת לי 70% מימון, שזה 280,000 שקל על חשבון הנכס החדש שרכשתי, ועוד 120,000 שקל אני לוקח אותם על חשבון הנכס הקיים, חשבון הנכס שאני גר בו היום. אז אני אומר, למה לקנות נכס אחד? בואו נקנה 4 נכסים ללא הון עצמי. אני אראה לכם עכשיו את הדרך לקנות 4 נכסים ללא הון עצמי. כפי שהצגתי שבנכס אחד אנחנו לוקחים 120,000 שקל על חשבון הנכס הקיים שלי, אני אומר בוא נכפיל את זה כפול 4. כל נכס להשקעה עולה 400,000 שקל, והבנק למשכנתאות מוכן לתת לי 280,000 שקל, שמהווים 70% מהנכס החדש, וחסרים לי 120,000 שקל כהון עצמי לצורך ביצוע העסקה. לכן, כפי שהצגתי מקודם, את ה-120,000 שקל אני לוקח על חשבון הנכס הנוכחי, נכפיל את זה כפול 4, זה יוצא
שאנחנו ניקח על חשבון הנכס הקיים שלנו 480,000 שקל. כפי שאנחנו רואים בבית העליון, יש לנו נכס ששווה 1,400,000 שקלים, עליו קיימת משכנתה של 500,000 שקל, ועליו נוסיף משכנתאות נוספות של 480,000 שקל, שהם יהוו את ההון העצמי לצורך קניית הנכסים. צריך לזכור שאת כל נכס כזה אנחנו נזכיר ב-2,150 לערך ש"ח לחודש, והנה יש לנו הכנסה של 8,600 שקל לחודש, ופה מגיעה ההכנסה שלנו. אבל מי משלם בינתיים את המשכנתה? אתם בטוח שואלים. השוכר משלם את המשכנתה. השוכר שלנו, ההכנסה מהשכירות הולכת ומשלמת את הגדלת המשכנתה. מה יקרה בעוד כ-12 שנה מהיום? באמצעות משכנתה רווחית תסיים לשלם את המשכנתה ותייצר הכנסה בטוחה של 8,600 שקלים כל חודש. אתה לא צריך לחכות לפנסיה בשביל לייצר הכנסה כזאת. אתה תוכל לייצר הכנסה כזאת בעוד 12 שנה מהיום, היא תתחיל לפעול באמצעות השיטה שנציג בהמשך. אתם מבינים את זה? אם אתם בעלי נכס, אם היום יש לכם נכס, אתם עשירים. כל הזמן חשבתם שמשכנתה זה דבר שחייבים לסיים אותו, כי הוא רק מכביד עליכם. ופה אנחנו מראים לכם שבעצם שווה לכם להגדיל את המשכנתה שלכם, ולקנות בעזרתה עוד נכסים. המשכנתה נהפכת למכשיר חיובי, מכשיר שעוזר לכם להיות עשירים. אתם יכולים לייצר את ההכנסה שלכם בעזרת המשכנתה הזאת, וממש לקחת את המשכנתה כמכשיר לייצור הכנסה נוספת, הכנסה בטוחה שלכם. אנחנו נשמח לענות על כל שאלה ותגובה, תוכלו להגיב כאן למטה מתחת לסרטון בלשונית שם של התגובות. שיהיה לכם יום טוב ולהתראות. להתראות לכולם.